שלום לכולם. מה שאני רוצה בעצם לדבר עליו זה אולי מתחבר לחלק מההרצאות הקודמות. ולחבר את זה לאיזושהי אמירה אופטימית שמתארת את הכיוון שאנחנו הולכים אליו, ובראייה שלי הוא כיוון חיובי, שבעצם בא להגיד שבסופו של דבר, אם היינו רגילים או היינו יותר קל להסתכל על בנייה ירוקה, במיוחד אם מדברים על פיתוחים טכנולוגיים, דברים מאוד מאוד יקרים, שדורשים השקעה מאוד גדולה, כמשהו שבאמת אפשר ליישם בבנייני הייטק או בניינים שמגיע תורם, ששם עליהם תקציבים נורא גדולים וכולי, שאני חושב שהדרך הנכונה להסתכל על זה, זה קוד בנייה חברתי, שבעצם לוקח את הבנייה שאנחנו עושים ובעצם עושה הטרנספורמציה. החל מרמת הבנייה בודדת דווקא בבנייה הפשוטה, בבנייה הפריפריה, בבנייה של דירות שהן בפחות ממיליון שקל, ובעצם קלה ברמת התכנון העירוני, שמתחבר למה שעודד דיבר עליו, שבסופו של דבר תכנון בר קיימא בתכנון עירוני הוא תכנון נכון, והוא לא בעצם איזשהו מפתח שדורש ערים מאוד מאוד מתוחכמות, כמו שמקיים היום בחול, שדורשים משאבים ומערכות מוחכמות, אלא בעיקר תכנון יותר טוב. אני אגיד גם שהחברה שלנו מתעסקת באמת בליווי בנייה ירוקה, בליווי סביבתי בטווח יחסית רחב של פרויקטים, ולכן באיזשהו מקום זה איזושהי חוויה בעצם מליווי רחב יחסית. אז בעצם אני רוצה להתחיל דווקא ברובע ישראל, זה רובע מגורים באפולה שמפותח עכשיו של כמה אלפי יחידות דיור. בסופו של דבר מחיר הקרקע הוא מאוד מאוד זול, המדינה משווקת את זה במחירים כמעט אפסיים, ומחירי הדירות הם די זולים, זאת אומרת, בשביל שהתחילו לשווק את הפרויקטים האלה, דירות של 120 מטר ומעלה, במפרט לא גדל, עלו 800 אלף שקל. זה מה שעולה דירות באפולה, היום קצת יותר, אבל זה לא הרבה יותר. ואלה הדירות, ובכל זאת באפולה, מגיעים יזמים ואומרים, אני רוצה לעשות בנייה ירוקה. אני רוצה להגיד שאני רוצה לעמוד בתקן, by the book, לעבוד את הבניין שלי כבניין ירוק, וזה משתלם לי. וזה משתלם לי בדירה של שעולה 800 אלף שקל, בגלל שבין השאר אני יודע להגיד לדייר שבא אליי ורוצה להיכנס לדירה, שהוא יקבל אצלי דירה יותר טובה. פשוט דירה יותר טובה. המפרט, אם עוד קצת קשה לראות, אבל יש כאן מפרט דירה, מפרט טכני, וליד יש בית חכם וירוק. והוא מספר הדייר שלו, מה הדייר שלו מקבל, שהוא יותר טוב מהבניין הגנרי שנמצא לידו. ובמבחן התוצאה, הבניין הזה מכר את הדירות שלו, היזם מכר את הדירות שלו הרבה הרבה יותר מהר. עכשיו בעצם המהלך הזה שאני מדבר עליו הוא מהלך שמתחיל לקרות והוא הולך, הוא תופס תאוצה. אנחנו במהלך שהתקן, כשהתקן הוא בעצם היה וולונטרי, היה תקן 2005, תקן לבנייה ירוקה ותקן שהתחדש ב-2011 ועובר רוויזיה, ובעצם שאמרו ליזמים, אם אתם רוצים תלכו תבנו ירוק, באו יזמים שזה היה חשוב להם ועניין אותם הבנייה יותר אולי יקרה או הבניינים היותר מיוחדים, ואמרו אנחנו נהיה בניינים ירוקים. ואתם רואים בערך את התוצאה, זאת אומרת, אתם רואים את המספרים, ב-2014 היו 108 בניינים ירוקים בארץ. זה לא המון. בישראל יש היום בערך, ממוצע, 40 אלף התחלות בנייה בשנה. זה מספרים מאוד מאוד נמוכים. מצד שני, אם אני אשים את המספרים של 2015-2016, אתם תראו מספרים שהם קופצים לא בצורה ליניארית, האקספוטנציאלית, ואולי בכלל off the chart. והסיבה הפשוטה היא שבסופו של דבר זה נהיה כבר לא משהו וולונטרי, אלא משהו רגולטורי. זאת אומרת, פורום ה-15 כהחלטה, שאומנם לא כל הערים בפורום יישמו אותה, אבל רוב הערים בפורום ורוב הערים הגדולות בפורום, מחייבות בנייה ירוקה ליתר בנייה. בר שבע לאחרונה קיבלה החלטה שכל הבניינים בבר שבע יהיו לפי תקן בנייה ירוקה. בר שבע, הדירות הן עדיין בהפרש מחיר מאוד גדול מתל אביב, אבל אם אתם תקנו דירה בבר שבע שיוצא ליתר החל מ-2016, היא תהיה דירה עם בנייה ירוקה. אז אם אנחנו הולכים, אומרים את זה, אז אנחנו רואים שבעצם מ-108 שראיתם ל-2014, אנחנו קופצים קפיצה המון גדולה קדימה. אם יש 40 אלף התחלות בנייה בישראל, ואנחנו, נגיד, 10-20% מתוכם הם בערים שמחייבות בנייה ירוקה, ולדעתי זה יותר, זה תלוי בפיתוח שכונתי ולא ממש במיקום גיאוגרפי, אז אנחנו יכולים לראות אלפי יחידות של בנייה ירוקה, וככל שהתהליך הזה ילך, אני מניח שהוא גם, הוא יגדל. אז אנחנו מ-108 קופצים ל-4,000, זה לא גרף שאפשר אפילו לשים אותו על צ'ארט. ובמידה מסוימת אנחנו חושבים שהדבר צריך להיות כסטנדרט. זאת אומרת, הוא לא צריך להיות, אני בונה ירוק כי אני בונה איזושהי בנייה מיוחדת וחכמה ומתוחכמת שיודעת לעשות הרבה מאוד דברים חכמים. היא בנייה יותר טובה, היא בנייה יותר טובה שאומרת שהמפרט הבסיסי שלנו למי שמקונה דירה בסיסית, כולל אפילו מחיר למשתכן, הוא מקבל מפרט יותר טוב.
במפרט יותר טוב הזה תתפעו לשמוע, אני לא ארחיב על זה הרבה, הוא גם לא עולה הרבה הרבה יותר כסף, אבל בסופו של דבר, הוא אומר שהקבלן, מתוך הרווח הקבלני שלו, שמי שמכיר את המספרים יודע שזה לא מספרים מאוד מאוד נמוכים היום, הוא חלק קטן מזה מעביר את טובת הדייר לטובת בנייה יותר איכותית. זה אומר גם דרך אגב שהתקן בבנייה ארוכה הוא כבר לא רק מעניין רק אותי, נגיד בתור מי שעוסק בתחום ואת העשרה מרצים שהיו פה ועוד אנשים, זה בעיקרון אמור לעניין את כולכם. כי כולכם הולכים, כל מי שיעבוד במשרד אדריכלים סטנדרטי, שיבנה בבאר שבע או באפולה או בחיפה או אולי בערים אחרות, יצטרך לדעת מה זה תקן. ואנחנו יושבים עם אדריכלים כמעט עם כל המשרדים הגדולים וגם לא הגדולים, ומסבירים לאדריכל שיושב מול המחשב מול האוטוקאד מה זה אומר. זה גם אומר שהדיון הוא יותר רחב, זה אומר שזה צריך לעניין את כולכם, מה אומר למשל תקן 5282, שזה תקן שאומר מה צריכת האנרגיה של הבניינים. כי הוא משפיע על איך מתכננים דירה, ואיזה בידוד צריך לעשות, ומה אתם צריכים לקחת מרווחים, וזה צריך לעניין את כולכם. אם פעם זה עניין אותנו ואת הטכניון ואת מי שקבע את התקן, היום זה כבר לא. כי אם התקן הזה בעצם אומר מה צריך להיות בבנייה, זה נהיה קוד בנייה. ואמרנו שזה תנאי להיתר, זאת אומרת, עיריית תל אביב, עיריית יבנה, ועוד נקום, ונתניה, והרצליה, וגבעתיים, וכולם, זה תנאי להיתר בנייה. אתה לא יכול לקבל היתר בלי תקן לבנייה ארוכה, אז זה הסטנדרט, אתה חייב להכיר אותו. זה נהיה בעצם חוק התכנון הבנייה באיזושהי וריאציה שלו שהיא מחייבת אותך. אז הדיון הוא הרבה יותר רחב, הוא הרבה יותר מעניין, ויותר מזה, זו דוגמה שיושב כאן גם אביעד משיכון לבינוי. הדירוג הזה זה הדירוג האנרגטי שדירה יכולה לקבל ברמת מעטפת. שאתה אומר לדירוג שאתה מקבל, נגיד, למקרר או למזגן. ויש חשיבה, וכבר חלק מהדברים רואים את זה, שאתה תקנה דירה, אתה תקבל תו, שאומר באיזה דירוג, איזה מקום הדירה שלך. עכשיו, כשאתה עושה את זה, ואתה מתחיל לחשוב על זה, אז בשלב התכנון, כשאתה בודק פרויקט חדש, ואתה בודק איזה דירוג אנרגטי מקבל כל דירה, וחלק מהדירות שלך יוצאות D ו-E ו-F, אם A זה ה... יעלום, אז לא עומד בדרגת הבסיס או בדרגת הבסיס, ואני צריך למכור לך דירה ולהגיד לך, תשמע חבר, זה אחלה פרויקט, הוא נורא יפה, יש אחלה נוף, רואים פארק, אבל הדירוג הוא F או E, אני צריך לעבוד בו מקשה ושנקור לך את הדירה. אז זה אומר שאנחנו בסופו של דבר נכנסים למקום שאתם נכנסים. עכשיו, למה זה מהפכה חברתית? כי מי שגור בפריפריה ומי שגר באפולה, בסופו של דבר יש לו פחות כסף לשלם על האנרגיה. מאשר אם הוא גר עם מגדלי בבלי בתל אביב. מגדלי בבלי בתל אביב יותר קל לעשות בנייה ירוקה. המפרט סטנדרט, הדירה שעולה 3-4-5 מיליון שקל, להוסיף עליה כמה שקלים על בידוד ועל מזגן חסכוני, זה לא יהרוג אותם. אבל בדירה שעולה 800,000 שקל באפולה זה כן משנה, אבל שם זה גם יותר משנה. כי הדייר באפולה, שהוא משפחה כמוני וכמוכם שהכנסה ממוצעת, הוא יותר מרגיש את האנרגיה. אם אני חוסך 40-50% בדירה של בנייה ירוקה עם מערכות חסכוניות ועם בידוד, אז זה משמעותי, ואני באמת אקבל את זה. עכשיו אני נותן כאן קצת דוגמאות שבסופו של דבר מבינו גם מקנה מידע עירוני. זאת אומרת, אם אני כעיר, בסדר, אני לוקח את יבנה כמודל, כי יבנה אנחנו עובדים כבר תקופה ארוכה. יבנה, לפני שבנתה את שכונה A, שזו השכונה החדשה שלה שכבר הסתיימה, הייתה בעצם מעין עיירת פיתוח שהיה בה בנייני שיכונים עם אוכלוסייה ותיקה ומין שכונות וילות שהביאו לשם כדי להביא אוכלוסייה חזקה, היא רצתה להגיד, אני רוצה להביא אוכלוסייה של צעירים, ואני רוצה להגיד לכם, תבואו לגור, זה מקום טוב לגור בו. אבל עד אז יבנה במודל לא בדיוק הייתה המקום שטוב לגור בו. אז היא אמרה, אני יבנה הירוקה. וכשהיא עשתה את זה ב-2010-2009, היא אמרה גם, כל הבניינים אצלי בשכונה יהיו לפי תקן ירוק. וזו הפעם הראשונה שעשו את זה, והקבלנים תבעו את העירייה. והם אמרו להם, אתם לא יכולים להכריח אותנו, והיא אמרה, אנחנו יכולים, ואנחנו הולכים לעשות את זה. והם עשו את זה. הם אפילו סגרו מחיר עם מכון התקנים, כדי שלא יגידו שמכון התקנים הוא מונופול. וכל הבניינים ביבנה הם בניינים בשכונה הזאת עם ירוקים, יש שם מערכת השפעה פנאומטית שלא מכנסת משאית פסולת לתוך הבית, והשכונה הזאת אומרת, אני משהו אחר. והשכונה הבאה של יבנה היא כבר בשאיפה, אנחנו לא יודעים אם זה יצליח, אבל בשאיפה תהיה שכונת ליד, שזה אומר שהסטנדרט גדל בו בכמה רמות. אנחנו בעצם מנסים להגדיר פרמטרים מדויקים של איך השכונה הזאת תראה, של מרחקי הליכה לפארקים, שזה איזשהו ניסיון לקחת את התכנון העירוני הטוב שעודד דיבר עליו ולחמת אותו. שוב, יש כאן איזשהו טווח אפור איך עושים את זה ומה עושים, אבל בסוף אנחנו הולכים להגיד למשל לאדריכלים, תראו, אין לכם מספיק חיבורים לעיר, אין מספיק חיבורים מבחינת points of connectivity לעיר, בואו תשפרו את זה. או למשל אנחנו אומרים להם, תראו, יש לכם מערכת שבילי אופניים טובה בתוך השכונה, יש מערכת שכונה אופניים נהדרת בעיר, רק אף אחד לא חשב לחבר אותם, וצריך טיפה להתאמץ בשביל לחבר את הדברים האלה, וזה לא נעשה לפני שנכנסנו לתקן.
וכהנה וכהנה דברים נוספים, כולל שיפור קווי בניין ומעברים וכולי. כולל לשלב גינות קהילתיות בתוך התכנון, ודברים שלא היו לפני זה, אבל הם בעצם הופכים את התכנון להרבה הרבה יותר טוב. אני אגיד מילה על זה, זה בעצם מערכת טכנולוגית שהיא באה מחדשנות עם חברת חשמל וגוף אחר שמייצר מערכות מניעת אנרגיה וניטור צריכת אנרגיה בילט אין במכרז הבסיסי. אני אסיים בשתי מילים על בניינים, ואני אגיד שבסופו של דבר, כשאתה בונה ירוק לדעתי, וככל שהסטנדרט יעלה ויעלה זה יהיה יותר גבוה, אתה בונה יותר טוב. וכשאתה בונה יותר טוב, אתה גם יכול בסופו של דבר לתרגם את זה למחירות או להסביר את זה לדיירים שלך, ואתה גם באמת יכול להגיד, אני בסופו של דבר כשוק פרטי או כעיריות או כגוף פרטי, מושך את כולם למעלה. וזה בפועל מה שקורה. בסופו של דבר, המהפכה הזאת מתחילה לקרות ומייצר סטנדרט חדש, והוא סטנדרט יותר טוב. ומשפט אחרון, עיר הבאדים, שזה הפרויקט שהצבא השלים תוך שנתיים, בתכנון ויחלוס, זאת אומרת שקדחו יסודות לפני שבנו את ה... לפני שסיימו את החנת הבניינים, הוא פרויקט שכולו, כל המבנים שלו בבנייה, זה מין עיר קטנה, 15,000 חיילים, כולם בבנייה ירוקה, כולם נבנו בבנייה טרומית, שיטות חדשניות שפותחו לבניין, יש כאן מטש מקומי שמתחזר את המים, ובסופו של דבר זה מין פרויקט בזק של עיר קטנה שהוקמה בלי שאף אחד שם לב בשנתיים, לתכנן ולבצע, כבר אמרו לנו, החיילים באים, אם יהיה עיר יופי, אם לא הם יבואו בכל זאת, וזה קורה.